טוב, שלום לכולם, כאן יובל, והיום אני אלמד אתכם איך לשנות שם של וילג'ר, לעשות את השם שלו יותר, שיראו אותו יותר. זו לא השיטה עם האנביל של לשים את הווילג'ר ספאונר ולשנות לו שם, אלא שאז אתה יכול לראות רק אם אתה מסתכל עליו, אלא שזה יהיה אחר. טוב, וגם לשנות את הטרייד שלו. טוב, אז הנה וילג'ר שעשיתי לו. רואים, גם אם אני לא מסתכל עליו, רואים וילי דה וילג'ר. ושיניתי לו את הטרייד. נותנים לו דיימונד, והוא ייתן לנו 64. טוב, אז איך עושים את זה? אני ארצח אותו. רק רגע. עוף מפה, וילי. עוף איתך. ייי. טוב, גם זה טוב. עוף איתה. וילי דה וילג'ר חוסין. רק רגע. הנה וילי דה וילג'ר בוי. טוב, אז בינתיים אני אשחזר כאן. אוי, זה לא יעזור ממילא. כל בעיה. טוב, אז הנה. כדאי שהוא יהיה לחוד. עכשיו איך אתם עושים שהשם שלו ייראה טוב? הנה בואו נשים פה וילג'ר, רואים? אוי, אופס. אני שונא שזה קורה. סליחה, רק רגע. אוקיי, גם זה טוב. ייי, ביי ביי. קישט. הוא רץ. אני שונא אותו. עוף מפה. מיני וילג'ר. קישט. עוף. אני שונא את זה. יש, סוף סוף. טוב, אז תעשו ספאון לווילג'ר. הנה אני אפנה פה. תעשו ספאון לווילג'ר בלי לשנות שם, בלי כלום. עכשיו תחפשו בגוגל NBT Explorer. תורידי את זה מהאתר הזה, אני אתן לכם לינק בתיאור של הסרטון. תפתחו את זה, תסמנו את כל הקבצים ותעשו להם אקסטרקט לאן שאתם רוצים, זה לא משנה. אני כבר עשיתי אקסטרקט, הנה תראו, הנה יש לי פה את כל הקבצים, אותם קבצים. תפעילו את NBT Explorer, תפתחו את השמירה שלכם, לשלי קוראים טראפס במקרה הזה, זה אחותי שינתה לו את השם. רגיז'ן, תלחצו פה, תסמנו גם name וגם value, חשוב אחרת זה לא יעבור, תכתבו פה ID וילג'ר. כרגע זה דאבל אל. תחכו, הנה, מצא את שלנו. עכשיו, אוי, רק רגע. עכשיו, סליחה, יש משהו שצריך לפני שעושים את זה, תפתחו במיינקראפט. הקטע הוא שאין פה, אי אפשר לשנות את מה שהוא מציע עד שאתה לא מסתכל על מה הוא מציע. הנה רואים, הוא מציע לנו RMX וזה. אוקיי, עכשיו אפשר לסגור את זה כבר. בואו נעשה F5. אוי נו, נצטרך לפתוח את זה מחדש. רגע. עכשיו שוב, תבחרו את Regision. Find. טוב,
אז תפתחו שוב את NVT Explorer, תלחצו על Traps, Search, Name ו-Value, ID, Villager. עכשיו, רואים? יש פה את זה, את Offers. מפה זה אוף עם זה. מה הבעיה פה? הנה. תפתחו את Recipes, תפתחו את זה. עכשיו פה יש את Max Users. כמה פעמים תוכלו לעשות את אותו טרייד? אני אבחר את זה ככה. נראה לי שזה טוב מספיק. אוי נו. בסדר. זה ממש מעצבן. הנה. טוב, אז ביי. פה זה מה שהוא קונה. ביי בי. זוכרים, ראיתם שהוא מוכר הוא קונה שתי אמרלד וגרזן רגיל בשביל ה-Enchanted X. אז ביי בי זה בעצם הקנייה האחרת. טוב, אז מה שהוא קונה, הדבר הראשון זה גרזן, אם אני זוכר נכון את ה-ID. טוב, לא, נבדוק את זה יותר פשוט. תיכנסו לאתר של ה-ID, אני אתן לו גם לינק. ובואו נראה מה הוא מציע. 258 איירון אקס, אוקיי. אז זה אומר שהביי הזה זה הגרזן, והביי בי זה משהו יציב. אוקיי, אני לא רוצה שיהיה לנו פה ביי בי, אני אמחוק את זה, עוף מפה. אני רוצה רק ביי. וזה count, כמה כאלה. damage, כמה נזק יש לזה, זה כלים. ו-ID, ה-ID. אני רוצה שהוא יקנה, בואו נראה. אני רוצה שהוא יקנה לי, הוא יקנה פרח, כזה, זה 37, תמורת רוז, ואנחנו הולכים לסל, ID, וטאג, זה האנצ'אנט, בואו נעשה פרח מחושף, ID זה 38, ביטול, וסייב, תמיד לעשות סייב. מה שקרה לי עכשיו, אם לא הייתי שומר, זה היה סתם. תיכנסו שוב למיינקראפט. הנה, ויי, ורדים אפסיניטי, יאי. טוב, זה איך לשנות את הטרייד. עכשיו אני אראה לכם איך לשנות לו את השם. זה גם עם NVT Explorer. תוכנה מאוד מאוד שימושית, אני מאוד ממליץ עליה. Traps, Vision, Search, Name Value, ID, Villager. עכשיו הנה, Custom Name Visible. זה בעצם יגיד אם נראה את השם שלו רק כשנסתכל עליו, או בכלל. אני רוצה שכן, אז 1. זה מאוד פשוט, 0 ו-1, 0 זה לא, 1 זה כן. בלתי פגיע, יאללה נעשה אותו גם בלתי פגיע על הדרך. יהיה לו כיף. עכשיו בקוסטום ניים, בוא נכתוב לו, אוקיי, מספיק טוב. Save, X, תפעילו את מיינקראפט, לסגור. הנה רואים, כולו, תפעילו. והוא נותן לנו את זה. תנו.